שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שוש אליז, מתקשרת הילרית הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. אני רוצה שוב להודות לכולם, לכל העוקבים, לכל המצטרפים, על הפרגון שלכם. תודה, זה לא מובן מאליו. והיום אנחנו נשאל שאלה כזאת. אתם לא יחד היום. האם הוא הצליח להתגבר עלייך? בואו נבדוק. אתם לא יחד היום. האם הוא הצליח להתגבר עלייך? קלף שחבל לנו. מעצמו. בואו נראה מה קורה. קודם כל, הוא הלך לכיוון אחר, הוא המשיך בכיוון חדש, בכיוון של עבודה, פרנסה, רווחים. אבל זה עלה לו, זה עלה לו בחיים, ברגשות. הוא עובד מאוד מאוד קשה. יש מישהו שהוא נעזר בו, שמקדם אותו ועוזר לו להצליח בעבודה. הוא עובד מאוד מאוד קשה כדי להצליח בתחום הפרנסה. מה שהוא עושה זה עבודה פסיכולוגית. הוא פשוט עוצם עיניים, עוצם אוזניים, כדי לא לחשוב ולא לראות באמת את האמת, את המציאות כפי שהיא. הוא בורח מרגשות שלו. הוא בורח מעצמו. קשה לו, קשה לו מאוד. הכל פתאום מתהפך. הייתם ביחד, הייתם בקשר, היו פגישות, היו הודעות, ובפתאומיות הכל התהפך. ופשוט הוא חתך, הוא חתך ממך והוא הלך. אבל הוא מאמין בכך ש... ההתנתקות הזאת הייתה לטובת העבודה שלו, לטובת הפרנסה שלו כמובן. יש לו אמנם כסף, רווחים, אבל משהו עדיין חסר לו. זה עדיין לא עד הסוף. הוא לא משלים את המשימה כפי שהיה רוצה. יש שם איזשהו חוסר, יש קשיים. בגלל שזה קשר קרמטי, לא משנה כמה הוא ידבר לעצמו וכמה כסף הוא יעשה, אבל עדיין זה מעדעד לו בתוך המוח, בתוך הראש, בתוך התת מודע. יש קשיים, יש קשיים. יהיה כאן מצב שפתאום, פתאום, יקרה משהו ויגרום לו להתעורר, פתאום למצוא את עצמו במציאות אחרת לגמרי. הוא נמצא כמעין תרדמת כרגע, שעוצם עיניים, הוא לא רוצה לראות כלום, הוא לא רוצה לשמוע שום דבר, הוא לא רוצה לחשוב, הוא לא רוצה להרגיש. אבל פתאום, יקרה איזשהו אירוע פתאומי שיגרום לו להתעורר. וכשהוא יתעורר למציאות,
הוא יחווה פתאום רגשות שלו, שהוא ברח מהם, געגועים, דאגות, סטרס. ההתעוררות הזאת, לפקוח עיניים פתאום ולראות את מה שבאמת קיים, את המציאות, הוא פתאום יבין שאת כן חסרה לו. הוא ייכנס למעין סטרס, מעגל סגור, שלא יהיה לו קל לצאת ממנו. פתאום הוא יתחיל לראות עלייך אישה חזקה, עוצמתית, שמחזיקה את עצמה ולא יוצרת איתו קשר, ולא חלשה מולו. כן, זאת את, זו את, אישה מן העבר. ורואים שהוא לא יצליח להתגבר עלייך. כל אחד יהיה לחוד, הוא בחר את הסיבה שלו, למה להתנתק, אבל לא יהיה לו שקט. המצב הנפשי שלו, הוא יהיה מעורער, והוא ייזכר בך. יהיה לו קשה באמת להתגבר עלייך. אבל כל זה יקרה כשהוא יתעורר, יפקח עיניים למציאות כיום. הוא יהיה בהמון חשבון נפש עם עצמו, מחשבות, חיבור לעצמו. הוא יחשוב, והדרכים כן יהיו פתוחות לבוא אלייך. הוא רק צריך לעודד את עצמו, לחשוב איך הוא ניגש אלייך, לתכנן טוב טוב איך להבהיר הכל מחדש, להדליק את האור ביניכם. כי הכל חבא, נהיה חושך. יש פרידה, יש עצב, יש דמעות, יש כאב, יש סבל. כאן, כשהוא יהיה בחיבור עם עצמו, בחשבון נפש, צריך לתכנן טוב טוב את המהלך שלו אלייך. איך הוא הולך לחזור אלייך. רואים כאן תקשורת. הוא כן ייצור איתך קשר. יש פה תקשורת. יהיו הפרעות בדרך. אבל הוא לא מוכן לוותר. ממש אחרי חשבון נפש שהוא יעבור, הוא ירצה לבוא אלייך. הוא לא מוותר. רואים שהוא רוצה לבוא, לדבר איתך. את לא כל כך מהר תסלחי לו. לא כל כך מהר את תהיי מאוד מקורקעת, יציבה. כי את מחוברת יותר לעצמך, את התחזקת היום. הוא יצטרך לעבוד קשה כדי להגיע אלייך. זה הביא אותו למצב של דאגות, דאגות, פחדים, שזהו, הוא איבד אותך לתמיד, הלכת לתמיד. ולמה? הכל בגלל כסף. כי הוא ויתר עליך בשביל הכסף. הוא לא יוותר. הוא ינסה עוד פעם לבוא אלייך, ליצור איתך קשר, להראות שהוא אוהב אותך. ינסה, כמו שאומרים, לקבור את כל מה שנהרס, כל מה שנגמר, כדי להתחיל מחדש. הוא ירצה לסיים את מה שהיה. ואז בעצם לנקות את כל מה שהוא גרם לך ללב שבור וסבל, כדי להיות איתך באושר. ממקום שהכל נהרס, להתחיל הכל מחדש.
בשלום. לצאת מתקיעות לאהבה אמיתית. אהבה בלי תחמנות, בלי ויתורים. יהיה לו קשה, יהיה לו קשה. אבל הוא ירצה לתקן את המצב התקוע כדי להיות איתך. זאת הייתה הפרסה להיום. אתם לא יחד. האם הוא הצליח להתגבר עלייך? לא, הוא לא הצליח. אז שיהיה לנו בשורות טובות וכל טוב.